והיום אנחנו פותחים בסקופ, סיפור גדול ייחודי של מערכת הפטריוטים. אתמול, בשעה שאני לא יכול לחזור עליה, בוצע אחד הסיכולים הממוקדים, היותר מתוחכמים, נועזים, מדהימים, מבריקים ומדהימים. צהל חיסל טויוטה כחולה, חיסול הרכב של מפקד חוליית הפפונים. בואו נראה, בהחלט, הרכב אמנם ניסה להתחמק, הוא היה רכב חונה, אבל היה לו קצת בעיה עם זה, אבל אנחנו בפירוש אנחנו מבינים שיש פה עליית מדרגה. שים לב, לא פגעו אבל בלוחית הזיהוי, הצבא הקפיד על זה. יש פה באמת מראה מדהים של, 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 האמת שבבית הדין הבינלאומי בהאג שוקלים מה עושים לקראת הנושא הזה. מאז מבצע אנטבה לדעתי לא היה דבר כזה. בהחלט, אירי, תתחיל. אני מרגישה קצת נפגעת ומודרת, כי כבעלים של טויוטה, כן. אומנם לבנה. אני לא בטוח שזה טויוטה, אני החלטתי שזה טויוטה לצורך העניין. טויוטה. בוא נניח. ובגלל שאני בחורה, אז אני דופקת את האוטו שלי בחניות, כולל החניה מתחת לבניין שלי שבו אני מתגוררת כבר 17 שנה, והייתי צריכה לדעת איפה העמודים עומדים, נכון? נכון. אני אומרת, זה total loss מה שהם עשו שם. זה לחלוטין total loss. זה מישהו שיכול לגמרי לקחת מהביטוח. אני, מה שיעזור לאוטו שלי זה באמת רק סיכון ממוקד שלו. יכול להיות שאתם צריכים צהל, שימו לב, אני לא רוצה את הכתובת, בכל זאת אנחנו לא רוצים שתקבלי. הם יודעים איפה היא התגרה, אבל בואו עכשיו ברצינות. יש ברצינות לדבר הזה? יש ברצינות. הברצינות הוא כזה, זה הדבר. די ברור שבאוגדת עזה מבקשים לפגוע בחוליות מפריחי עפיפונים, שכבר הם לא נזק קל, הם נזק כבד. כל למי זה ברור? למי זה ברור? אני חושב... זה ברור לך. למה זה ברור לך? יש לו קשרים. אני חושב שדווקא די ברור שהצבא לא רוצה לעשות כלום. יכול להיות שמותר לי לסיים את דבריי, ואז אתם תגיבו, אני ארים לכם להנחתה. תרים לנו לבולים. ואתם כל אחד בדרכו שלו ינסה להבקיע. הסיפור הוא כזה. לדעתי, אוקיי, אני אומר לא מתוך ידיעה, הצבא, יש חלקים בצבא שמבקשים לפגוע באותם מפחי רפיפונים, הדברים נעצרים בדרג המשפטי, כרגע, נכון להיום, אסור לפגוע על פי חוקי הצבא במפחי עפיפונים. יכול להיות שמחכים שהעפיפונים האלה יגרמו לנזק בנפח. רס, רק אתה, לא רק שאתה מגן על הממשלה, עכשיו אתה גם מגן על הדרג הצבאי. בוא הנה, פתרון נהדר. נהדר. הדרג המשפטי, אנחנו בעצם מחכים למשפטנים. תגיד לי, אתה לא רואה מה קורה פה? זה לא רק עניין שמחכים כאילו, מגדילים להם את אזור הדייג, נותנים להם עוד הטבות, זה כאילו לממשלת ישראל לא אכפת מהם, ודובר צהל, מה הקטע? אתה פוגע במכונית חונה, תסתום. אתה עוד מתגאה בזה, סיכלנו מכונית חונה. אוקיי, עכשיו אני פונה לדרור, אני פונה לדרור פויר בבקשה, ואני שואל אותך, תראה, גורם צבאי בכיר, היום נאמר בחדשות ערוץ 2, שגורם צבאי בכיר פנה לתושבי עוטף עזה, ואמר להם, אם נפגע במפריחי עפיפונים, כאילו, פיזית, גופה, ולא במכוניות שלהם, זה עלול לדרדר את האזור למלחמה. זאת תשובה שהצבא צריך לתת. או בכלל, אגב, כמובן שמי שאחראי על הצבא, שלא תיתו, זה הדרג המדיני, הוא צריך להכריע בדברים הללו. אני לא יודע, אני חושב שכן. הרי בעפיפונים אתה לא יכול לעשות כלום שהם כבר יוצאים לדרך, אתה לא יכול לפגוע באנשים האלה, גם צבאית, זה נורא. דור, הוא שואל אתכם, הצבא צריך להגיד כסדבר או הפוליטיקאי? בן אדם בשביל להפריח עפיפון או בלון, הוא יכול לעשות את זה שוב. כן, אבל אתה יכול לתפוס אותם. אפשר לתפוס את החוליות ממפריחי עפיפונים. שוב, שזה נשמע כאילו אנחנו, אתה יודע, זה כבר עפיפונים, זה כבר בלונים. זה בערך, קודם כל, הצבא לא צריך לנהל מסע ומתן עם אזרחים, יש לו ערכות צבאיות כאלה, שידבר על זה עם הקבינט, ויגיד, והקבינט יחליט לו, הוא קונה את ההערכה שלו או לא קונה את ההערכה שלו. הדבר השני, כל העניין של ההתייחסות לעפיפונים, זה בערך דומה לרמטכ"ל שהיה פה פעם במדינת ישראל, ואמר שהמרגמות מתישהו יחלידו. בוא נחכה שהמרגמות... הטילים של החיזבאללה זה היה מוגיע לו. כאילו הצבא כאן כל בוקר אומר, רגע, אולי היום לא יקרה, לא יקרה, הרי אין לו פעולה מסיבית, למה לא יקרה. בוא נוסיף עוד פרמטר, הצבא, בכל זאת, בוא נגן על התפיסה. הצבא אומר, אנחנו לא רוצים, אנחנו רוצים לסיים את המכשול התת-קרקעי, אנחנו רוצים להיות הצד שיוזם, אנחנו לא רוצים להיגרר למלחמה. זה מה שאני מבין. אנחנו רוצים להיות הצד שיוזם? הראל, אתה עכשיו הסתלבטת אתה? לא, אני לא הסתלבט, אני מבין. לא, תגיד הכל, הראל, תקשיב, יש גבול. תגיד מה הוא רוצה ממני. אני יושב בישיבות מטכ"ל. מי אני? בקושי רב סמל. הצבא כבר 30 שנה לא רוצה להיות הצד שיוזם. בוא נירגע, אל תגיד דברים שלא נאמרו. אבל כן נאמרו הדברים האלה. הדברים הם נאמרו. הצבא אמר את זה היום לאנשים. הוא אמר, גורם צבאי בכיר, אמר לתושבי העוטף, אנחנו לא רוצים להיגרר למלחמה, אנחנו מעדיפים להיות הצד שיוזם. בקיצור, הצבא ממריד את תושבי העוטף נגד מדיניות של חלק משרי הקבינט. אני אספר לכם.
אם תושבי העוטף יחשבו כמונו שזה מפחיד מלחמה, השרי הקבינט לא יעלו רעיונות הזויים בעיני הצבא. אתה חושב שבקבינט יש היום, אתה יודע על זה? אני מתפרסמים בכל יום, לא צריך לצאת למלחמה עכשיו על הדבר הזה, זה גם ככה, אמנם המספר העפיפונים הולך וזה, אבל הנזק... הנזק הוא גדול! לא, הנזק הוא גדול וזה, אבל אין איזה סכנה וזה. ועכשיו להתחיל לראות בכל מיני ילדים שמפרחים בלונים, או אני יודע מה... שורפים את הארץ שלך! אני יודע מה שורפים, אני יודע מה שורפים, אני הייתי שם. אני רוצה להגיב... רגע, עירית, עירית רוצה להגיד משהו. קודם כל, מי שאחראי זה הדרג המדיני, אגב, גם זה שהצבא צריך לציית לכל מיני חוקים בינלאומיים שתקפים רק עלינו. אגב, זה גם כן עניין. אגב, זה לא בסמכות הדרג המדיני, לבוא להגיד לצבא, תתעלמו מהחוקים המשפטיים, צריך להגיד את האמת. אי אפשר להגיד את זה, אבל העניין הוא שההתייחסות לבאמת הכיסוי המשפטי של הצבא יחסית למה, זה משהו שצריך לתת את הדעת, כי לפי החוק הבינלאומי אסור לנו להגן על עצמנו אף פעם, ואסור לנו להגיב אף פעם. בקשר לזה שלא רוצים לפרוץ, אני יכולה לדרור, אני לא יודעת איך לבשר את זה לך, יש מלחמה. אנחנו נמצאים מלחמה. לעתים היא לובשת פנים כאלה ולפעמים פנים אחרות. אבל לא, חמאס אנחנו מלחמה, למעשה הם איתנו במלחמת שמד מהצד שלהם. לא, עכשיו רק משפט אחד, אבל אני חייב להגיד את זה. אם באמת נתניהו יגיב, זה אני צריך להגיד לטובתו, אתה יודע מה יגידו עליו? הוא רוצה להסיט את התשומת לב מהחקירות. מי מתעסק בחקירות? זה לא מעניין אף אחד. הם יגידו, תסמוך עליהם. תראה, איזה נגיד. יש לו שיר אני אחד. אני אוהב אותו את שימון. טוב, לא באמת. יודע לשיר רק שיר אחד. רק שיר רק אחד. שיר. אבל עם כל כך הרבה אקורדים. או, באמת, הוא ממש מורכב. זה ממש מוצרט של הפובליציסטים. אתה הזמנת אותי. טוב, חברים, אנחנו...